אז בעצם, מתי אתן ראיתם אחת את השנייה בפעם האחרונה? כל אחת לדעתי יצא לה, מתי שנוח לה להגיע... לא הייתה צפייה משותפת. לא הייתה צפייה. היו ניסיונות שלא צלחו. תראי, בתוך התוכנית, בתוך החוויה, היינו באמת גוש אחד כאילו ענק. ועם כל אחד היה לי קשר שונה, אבל לא יותר או לא פחות מהשנייה. עכשיו, חברות זה דבר שצריך להשקיע בו. זה כמו הציץ, אתה לא נותן לו מים, מתי שהוא ימות. אז יש בנות שהיום אנחנו יותר קרובות ואנחנו הפכנו להיות באמת חברות, ולא רק חברות של החוויה. ויש בנות שאני מאוד אוהבת, כשאנחנו פחות קרובות. כמו מי? אני ודנה, נגיד. לא הצלחנו להפוך את זה לחברות כל כך קרובה כמו שרצינו. נכון. ברגע, את יודעת, שהשידור עלה, פתאום שחררת החברות שלך, את מבינה? אני לא מסכימה איתך, לא בסדר. זה שלך. לגמרי, אבל זה בריאה שלי. זה שלך, כאילו, בסדר. כאילו, מבינה? למה את לא מסכימה? אני מבחינתי אחרי זה, הלכתי אחי, את יודעת, לאימא, לאבא, כאילו חיפשתי את זה יותר. הן התאימו לחוויה שם, מבינה. וזהו. לא, אני לא מדברת על זה. אני מדברת יותר שאנחנו מנסות לקבוע, ואתם גם יכולות לדבר, כי זה לא רק אני חושבת את זה. אני מנסה לא לעלות. את התחלת, חכי, יש לי מה להגיד, מותק. עוד נגיע. שאנחנו מנסות לקבוע, וזה ירגיש שלקבוע איתי או איתנו זה לא היה מספיק מעניין, כי זה, את יודעת, אנחנו עכשיו כמו מצלמות את זה ולא שמות את זה ברשתות. כאילו זה רגע בשבילנו להיות... ביחד. ביחד. זה לא בשביל להראות שאנחנו נפגשות או שאנחנו חברות, אנחנו באמת חברות. אבל בואי נצא מתוך, את יודעת, נקודת כאילו הנחה שאני לא חייבת לאף אחד שום דבר. ברור, אבל אנחנו מנסות ואת אומרת שאת רוצה. אז תגידי לי, וואלה, לא מעוניינת אותי. לא בא, אני לא מתאים. כי את אומרת כן, ואז את מבטלת, ואז את הולכת לגוט, ואז את נפגשת עם מיכאל, ולזה יש לך מלא זמן ללכת לגזיבו, למיכאל, לזה, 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 לדברים יותר מגניבים. אוקיי, מאשר לשבת איתנו. יש שם עוד יין? יש עוד יין. אפשר לדלק מזגן? חם לכן, אה? פתאום. רגע, רגע, אני רוצה לשאול שאלה. יכול להיות שזה קשור לזה שדנה נשארה בקשר עם מיכאל? תראי, זה לא קשור למיכאל. זה שזה היה עניין, לא לעניין, זה משהו אחר. לא מה שגרם לחברות לא להתפתח. היא לא התפתחה כבר לפני, זה לא משהו ספציפי נגדה. התחברתי איתו מ-day one. ראו את זה. ואני אחרי התחברתי אליו יותר מאשר התחברתי אליו אחרי השידור. אמרתם שנפגשתם פעם אחת שהלכתי לעשות הזרקות. נכון. ואחר כך זה המשיך, ולא הסתרתי את זה, שיתפתי באינסטגרם, העליתי סטורי. כאילו, מה כבר עשיתי בחיית, כאילו, כל כך הרבה דרמה? כאילו, אני לא אדם כזה. למה דרמה? למה דרמה? את חושבת שזה דרמה? כל הסיטואציה. את חושבת שזה דרמה? לא אמרתי. אני העליתי סטורי, שנייה, אני העליתי סטורי אחד, קטן, פשוט, שאלו אותי מה הייתה החברה הכי טובה שלי בתוכנית. אמרתי שאהבתי את כל הבנות בתוכנית. אבל אתה... הטאג שעשית... הטאג פתאום הוא כל כך חשוב, אבל זה לא חשוב. זה לא עניין שזה חשוב. זה מה שמעניין בסוף, מבינה? זה לא קשור. אינסטגרם, טאג, חשיפה, עניינים, איך שהעולם החיצוני חושב ורואה. שומע בזיונו וידום. כל בסדר. אותי זה לא מעניין לך, מעניין אותי מה קורה בינינו. באמת, אינסטגרם, שמינסטגרם, את עשית מזה דרמה, בכית לי בטלפון. לא דרמה. איך את מעלה סטורי כזה. אוקיי. ואני מכבדת את ההרגשה שלך. אין בעיה. אבל תכבדי את ההרגשות של שני גם. אמרתי לך את זה. את לא הסנגורית שלה. אני לא? יש לה פה, היא יכולה לפתוח להגיד מה שהיא רוצה. אני פשוט אמרתי לך שכשאני רואה את זה, אחרי זה אני אומרת... אפשר שאני אסביר בבקשה מה הרגשתי ותפסיקו לדבר בשמי, תודה רבה. אני פעם אחת אסביר לך את המצב. לי אישית, אוקיי. כאילו, לא רק לך, כי את אומרת, את... אני מבינה שהיום הגעתם לעשות עליי סוג של... לא, ממש לא. סוג של עליהו. זהו, אז אני רוצה להגיד שזה לא בעליהו, דנה. ממש לא קשור. את עשית כמה דברים שפגעו בי, וזה היה לא לעניין, שבתור חברה ציפיתי ממך. בעיניי, בתור חברה שלי, שליוותה אותי בתהליך מולו, שהוא היה בין הקשים, גם שם וגם לראות אותו, ציפיתי ממך, אחרי פרק שאני מתפרקת את חיי, בואי, התפרקתי את כל השברון לב שאי פעם חוויתי בחיי. את היית איתי על הקו עוד הרבה לפני, ואת השארת את כל הקשר הזה. אם היית שמה לי מלכתחילה אור אדום, והיית אומרת לי, וואלה, דנה, אני לא אשים לך אור אדום, כי אני לא לוקחת החלטות לאנשים חיים. לא מתאים לי כל הקשר הזה איתו, עד שיסתיים השידור, הייתי אומרת לך, וואלה. זה חבר שלך, אני לא אחליט לך מי החברים שלך בחיים. אבל עובדה שזה מפריע לך. זה לא המקום, ואני אסביר לך איפה זה הפריע לי. אוקיי. קודם כל, לא הכל צריך לשתף. לא הכל צריך לשתף. זה לא עניין שלך ולא החלטה שלך, אבל בסדר? זה כן, כי זה הגבר שכרגע הייתי על המסך. אוקיי. זה גבר שעשה כמה דברים שפגעו בי, ואת מעלה אותו ללייב, זה מבחינתי אמרתי, וואו, כאילו, אחותי. אם מישהו שאת צריכה לעלות אלייך כרגע לדבר, זו אני.
לא הוא. הוא לא מגיע לו שום במה. לא מגיע לו במה לבן אדם הזה, בטח לא ברגע הזה. מבינה אותך. מבינה אותך, זה כאב, נפגעת. מתנצלת. אם ככה היא הרגישה. ומה קרה מאז? היה עוד איזה סטורי עם גברת גומיה. נכון. גברת גומיה, איי, איי, איי. די, תילה מקסימה. אבל זהו, עכשיו את יודעת מה שאמרת את זה? אני זוכרת שמה שנורא נגע בי גם בתוכנית, ובגלל זה כאילו גם התקרבתי אלייך מאוד, שאני זוכרת שאמרת לי שכאילו בחיים לא היה לך חברות. כי בנות כאילו מאוד שפטו אותך, ושלא היה לך חברות, וזו פעם ראשונה שבנות כל כך מקבלות אותך ואוהבות אותך. נכון. ואז פתאום כאילו, תדעת, כאילו את שוכחת אותנו. לא, זה לא ששכחתי. אחרי חוויה הרגשת לי אחרת כאילו כל אחת. את לא. את ממש לא, איתך לא. את בסדר גבור, בסדר גבור. כן. זה היה לו זה היה לו. שוב, עם כל הדברים האלה שקורים, אני חייבת לציין משהו. הדברים האלה קורים, בכל חברות יכול לקרות דברים. יש תנודות בספינה, וזה לגיטימי, כמו בכל משפחה, יש תנודות בספינה. בסך הכל עברנו משהו שאי אפשר לקחת מאיתנו. מאף אחד. וזה ילך איתנו תמיד. נכון. בגרעין אנחנו אוהבות מאוד אחת השנייה. לגמרי. כן. אני זורמת איתך. בואי נלך על האופטימיות. כן.